שלום, היום אנחנו נדבר על מפרטים לבוזוקי. בפריטה בבוזוקי, כפי שאתם יודעים, אנו משתמשים במפרט. המפרט זה לא רק חתיכת פלסטיק כמו שחושבים. סוג המפרט משפיע על הפריטה ועל הסאונד. אז כשאנו נסתכל על מאפייני המפרט, אנו רוצים שיהיה בגודל ובצורה הנכונה, כך שיתאים לאחיזה טובה, ויהיה מרווח פריטה סביר. ניתן להבחין כי המפרט הזה מחודד ודק בסופו באזור הפריטה הנוגע במטרים ורחב יותר באזור האחיזה. המאפיין הנוסף הוא העובי. זהו אחד מהמאפיינים החשובים של המפרט שמשפיע גם על הסאונד. עובי המפרט מותאם ביחס לעובי המטרים ולאופי הנגינה. בבוזוקי יש מטרים כפולים, לכן חשוב לבחור מפרט בעובי המתאים. רוב המפרטים לגיטרה לא יתאימו לבוזוקי, שבה בדרך כלל משתמשים במפרטים עבים יותר. כמו כן, סוג החומר ממנו הוא עשוי, שיעניק לו גמישות ברמה הנחוצה ויחזיק לנגינה ממושכת ולא ישבר. ומאפיין נוסף, איך שהוא נראה, המפרטים האלו נמכרים במגוון צבעים. זהו מאפיין נוסף שאין לו חשיבות לנגינה, אבל הזכרנו אותו בכל זאת, כך שהוא גם יפה. את כל המאפיינים האלו תוכלו למצוא במפרטים של חברת טקסימי. אני אישית משתמש בהם, ואני המלצתי גם לתלמידים שלי להשתמש בהם. אלו מפרטים מצוינים שעומדים בכל הדרישות, בכל המאפיינים שהזכרנו. את המפרטים ניתן לרכוש דרך החנות המקוונת שלנו, העולם היווני המפיצה הבלעדית של כל מוצר חברה בישראל. המוצרים שלהם הם באיכות גבוהה מאוד, בין אם זה מפרטים, מטרים, רצועות ואביזרים אחרים לבוזוקי, אותם אזכור בסרטונים הבאים שלי.